המשחק מולנו, אפילו משתעשעות איתו קצת ומשחקות קצת, והוא בנוי מאוד יפה ומאוד מושך וגם מעוצב נכון בעיניי. בוא תספר לנו קצת איך התפתח לו. איך התפתח המשחק? כן. אולי ניתן איזשהו רקע. אני עובד עם הורים וילדים, ילדים ונוער כבר בערך 15 שנה, סדר גודל, וככה לאורך השנים בעבודה הקלינית אני אוסף שאלות של ילדים, שאלות של מתבגרים, שאלות של הורים, ובעצם הרעיון למשחק של 9 דלתות בעצם התחיל מהשאלות שנאספו לאורך השנים. אחד מהדברים ששמתי לב באמת לאורך התקופה הזאת זה שישנם הורים רבים שבעצם מתקשים בתקשורת אינטימית עם הילדים שלהם. זאת אומרת, כאשר אנחנו מגיעים לקיים שיחה על נושאים ככה מהותיים, משמעותיים, הרבה הורים נמצאים בחרדה, בקושי. ואז עלה בעצם הרעיון של לפתח משחק שמתעסק בתקשורת הורים-ילדים. זאת בעצם הייתה תחילת הדרך. ואז בעצם אני רואה שפיתחת את זה למעבר, כי אם אני מחזיקה, אתאר קצת את המשחק. זה משחק שנראה כמו איקס עיגול כזה, שיש לנו 9 קלפים על השולחן, ומאחורי כל דלת בעצם יש איזשהו משפט, ואז אתה מציץ במשפטים ואתה רואה שזה הרבה מעבר לרק שיח רגיל, אלא באמת כמה אנחנו מכירים את מי שנמצא מולנו. נכון. אתה יודעת ששוב, כשאנחנו באים לראות תקשורת של הורים וילדים, אז אנחנו מדברים, ניקח לדוגמה ילדים בין גילאי 7 ל-12, 13, אנחנו יודעים שבעצם תקשורת של הורים וילדים מתבצעת בדקות מספר בממוצע במהלך יום. ואנחנו יודעים שלתוך התקשורת הזאת אנחנו בעצם מכניסים את כל המשימות, מטלות, כל התקשורת האינסטרומנטלית שלנו. מה שמשאיר מעט מאוד זמן לשבת ולדבר. והרעיון של 9 דלתות באמת מאחורי כל דלת, כמו שאת אומרת, מתוך 126 דלתות אנחנו בוחרים 9 דלתות, ובעצם מגיעים לשוחח בצורה מאוד ישירה ומהירה על מגוון מאוד גדול של נושאים. זאת אומרת, אם אני לוקח ככה שאלה לדוגמה, ואני שואל ילד למשל, שוב אחת מהשאלות מהמשחק, למשל מה היה היום המאושר בחייך, או לאיזה רגע בחיים אתה מעוניין לחזור, בעצם בצורה מאוד מהירה אני מגיע לתכנים שהם רחוקים מאוד מתכני היומיום שאנחנו מדברים עם הילדים שלנו. נכון, לגמרי. יצא לך כבר להשתמש במשחק אל מול מטופלים שלך? מול משפחות? בהחלט. ואיך התגובות? התגובות הן נהדרות. אני חושב שהתגובות המשמעותיות ביותר הן מההורים שמרגישים שהם מקבלים מתנה לקחת הביתה. זאת אומרת, לשבת ולדבר בנוכחות המטפל זה דבר אחד, אבל שבאמת יש לך משחק שמאפשר לך לשבת בזמנך החופשי עם הילדים שלך, עם ילדים בגילאים שונים. אנחנו לא משחקים רק עם ילד אחד, אנחנו יכולים לשחק עם מגוון של גילאים במשחק. שזה בהחלט מתאים לכל הגילים ממה שראינו. נכון, אנחנו בעצם אומרים, אני בעצם אומר שאחרי מגילאי 5-6, שבעצם ילדים מכירים את הפורמט הזה של איקס עיגול, אנחנו בעצם מחברים, וזה הסוד של המשחק, לחבר בין הפורמט המאוד מאוד מוכר לבין התוכן הרגשי והדיון שמתפתח בין הורים וילדים סביב לשולחן. אפשר לומר שנתת להם ככה כלי לעוד שיח. נכון, הם באמת יכולים לקחת את הכלי הזה ובאמת לקחת אותו החל מהבית וכלה לנסיעות, לחופשים. חופש הגדול זה דוגמה מצוינת לזמן פנוי שאפשר לנצל ולהכיר טוב יותר אחד את השני. והיתרון הגדול של משחק זה שהוא כמובן עוקף את מנגנוני ההגנה הרגילים של ילדים ונוער. זאת אומרת, היינו מואשמים בחפירה או בנדנוד, אז כשאנחנו עושים את זה תוך כדי משחק זה פתאום לעיתים. נכון, ואני חייבת גם להגיד שככה כשאני מסתכלת, ויש פה גם הומור, יש כאן כלילות מדי פעם, כמו נסה לגעת באפך עם הלשון. אז פתאום אנחנו קופצים על משהו שהוא, רגע, זה לא הכל רק דיבורים וחפירות, או באמת פסלו פרצוף מצחיק.
אז פתאום יש לכם, יש עוד דברים שאפשר לעשות ולא רק דברת סביב קשיים ודברים שקורים לנו ביום יום. הוא פשוט מגוון הכל מהכל. אני חושב שזה אחד מהדברים הבסיסיים במשחק, זה שהוא יהיה קודם כל כיף. נכון. ואם המשחק היה עוסק רק בשאלות הרגשיות או הכבדות, אבל באמת אני חושב שהיופי הוא שבכל גיל אנחנו ככה עונים אחרת. אני יכול לספר לכם לדוגמה שאם אני לוקח שאלה שככה שאלתי בזמנו את הבן שלי, שאלתי לו שאלה שאומרת אם הייתה לכם מכונת זמן, לאיזה זמן הייתם עוברים ואת מי הייתם רוצים לפגוש. וילדים בכיתות האלה, בגילאים הצעירים, בכיתה א', בדרך כלל הולכים בתקופות הדינוזאורים, בתקופות כאלה ואחרות, ודווקא התשובה שלו, שבאמת ככה הייתה מאוד מפתיעה, אמר לי, אבא, אני הייתי רוצה לפגוש בעצם לחזור לזמן של כל האנשים מהמשפחה שלנו שנסתרו ולהכיר את כולם. זו תשובה שבמיליון שנה לא הייתי מנחש שילד יגיד על שאלה כזאת. למרות שאני כן כאילו הייתי מנחשת שזה מה שהבן שלי יגיד, לא יודעת למה. אני קצת מתיימר, אבל אני כמעט בטוחה שזה מדהים, מרגש. זה מאוד מאוד מרגש. האמת שעושה לי חשק גם לעבוד עם ילדים שאני עובדת איתם, למרות שאני בדרך כלל לא עובדת עם כלים טיפוליים, אבל זה עם קלפים טיפוליים וכאלה, אבל זה פשוט חגיגה, ורואים שמושקעת פה המון מחשבה, וזה מריב לעין. ואפשר לקבל פה המון כלים. אני גם חושבת על הורים או ילדים. בשבוע שעבר דיברנו על 9, 9 אימהות חולות במחלת הסרטן. איך אפשר לדבר עם הילדים על כל מיני נושאים ככה בדרך עקיפה ולנהל פה שיח, כמו אם יכולתם לעזור למישהו במשפחה, למה הייתם בוחרים, אחת השאלות שמופיעות פה. ואיפה מוצאים את זה? עושים את זה בעצם המשחק נמכר היום באתר הבית שלנו, www.igf9doors.com. אפשר פשוט לחפש משחק להורים וילדים או 9 דלתות, משחק לילדים, ואתם תגיעו אותנו לאתר. ואפשר לרכוש את המשחק אונליין. איזה יפה. משחק נפלא גם לסבים וסבתות עם הנכדים. בהחלט. אני יכול להגיד שאנחנו ניסינו אותו, בדרך כלל רושמים על משחקים בגיל 5 עד 99, אנחנו ניסינו עם גיל 6 ו-92, וזה עבד יופי במשחק. אז זה אכן כל הגילאים. אני גם רוצה לרכוש לי כזה. מה את אומרת? נפלא. לגמרי. ערן אדומי, תודה רבה לך. תודה לכם, תודה רבה. תודה.